גיא, חתכו לך? כן, כן. זה טעים? אחותו. היא לא רוצה. אני מבקש מכל הקהל הקדוש הזה שבאו לחלוק את הכבוד לאחרון למיר, נא לכבות את המכשירים הסולאריים לכבוד הנפטר היקר. איפה החזן שיאמר? לכבוד הקוויה. הקוויה במעלה לאלוהי מר, הקוויה במעלה לאלוהי מר, הקוויה במעלה לאלוהי מר. הסתכל בשלושה דברים, ואין ואין הטובה, ואין ואין הטובה, לידי יעברה דה בעין פתה, אוי ליאן אתה הולך, ולפני מי אתה ליתן דין, אוי ליתן דין, ליתן דין, וחשבון מעין באת. וליאן היו לי יומנתו ילך, וליונתו ילך, דע, הסתכל ודע, אוי אתה הולך למקום עפר, רימה ותוליה, אוי ולפני מי, אוי ולפני מי עתיד ליתן דין וחשבון, אתה עתיד ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אמירת הקדיש על ידי הבן. יתקדש ויתקדש שמי רבה. אמן. ואמר דברי כרוכך וילכו אל מחותך וחיינו וחולמו וחיי כל בית ישראל בעגלה וקרים ואמרו אמן. אמן. יש ברבה ברוך לך לעולם מלא יתברך וישבח ויתפאר ויתמרם ויתנשא ויתהדר ויתעלה שמי קודשך בחירו. בריחו. רמה מכל
וחטא ושירתה תשותך ונחמתה דאמרם ועל מה ואמרו אמן. אמן. יש למה רבה מן השמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. דברי הספד מהמשפחה היקרה במשאר המלווים. דברי הספד. הספד ענת, הספד. יש לך משהו להגיד? אין לי הרבה מה להגיד. אבא, היית אצלנו וגידלת אותנו ונתת לנו את כל מה שיש לך, והיום מה שיש לי זה להגיד לך שכב על משכבך בשלום, לשמור עלינו ועל כל עם ישראל, ממני ומאחותי ענת. מהיכרות קודמת, אני יודעת שאף אחד לא יגיד כלום. אני תמיד מספידה והכל, זה חסר לי דעת. האמת שקשה לי אחרי שראיתי את אמא היום. מוזר להספיד בן אדם כשאני יודעת שכמעט מי שיעניין בראש ויגיד נכון זה היה ככה בדיוק, כי בגיל כזה כבר אין חברים, אין שכנים, לצערנו גם הרבה משפחה כבר איננה. אז מה שאני אגיד היום זה ממני אליך אבא שלי, שביקשת בצניעותך שלא נגיד לאף אחד ושהכל צריך לעבור בשקט. עד היום לא אמרת לאף אחד שטוטי נפטרה, לא לחברים בבריכה, לא לשכנים, כי לא רצית שירחמו עליך, ובעצם דגלת בזה שאף אחד לא עצוב שלך רע ואף אחד ממש ממש לא שמח שלך טוב. אז בשביל מה? אבא ליקר שלי, אתה כזה קטן, אימא. אני לא יודעת אם אני עצובה וכואבת על זה שעזבת אותי ואת די, או שאני שמחה שסגרת את עיניך היפות, תודה לאל, בלי כאב, ושסוף סוף תוכל להירגע ולתת שקט לנפשך. כי ברגע שהרגשת שלא זו הדרך לחיות את סוף חייך, הראש עבד בלי סוף ימים כלילות במלחמה, איך לנצח את הגוף בין 100 וחודשיים, והמסתם הזה העייף מפאת הגיל, וזה במיגוד לראש שהיה צלול, שפסיכיאטרים שבאו לאבחן אותך בימים האחרונים התעייפו ממך ולא האמינו שזה יכול להיות. רק לפני יומיים אמרת לי שאין לך כוח, אבל אתה עושה פיזיותרפיה ואתה תחזור ללכת, ואז זה צריך לקחת אותך לים וביום אחד ללחוץ על כפתור המכונה החדשה במפעל שאתה סבא ובנימין הקמתם, והוא כבר, המכונה כבר התיישנה בהקמתה בגלל מה שקרה במדינה שאתה כל כך אהבת, בנית ונלחמת והיית רגוע שהדור הצעיר ממשיך להוביל את מה שהסדתם בצורה מוצלחת ביותר. לפני כחודשיים הכרחתי אותך לחגוג אצלי יום הולדת 100 כדי שתשאיר לי מזכרת קיר, במקרה הזה זה היה למקרר, על חוט חייך העשיר. יש פה קמצנות. שלא ויתר על שום אוכל טוב, שזה כולל שיחים, פרגיות, הרעיס של נתי, ליה וסטייק טוב, וכמובן החמין של אמא. ים, לא גלי בבקשה. מכונה אמריקאית ארוכה, צבא שהיה חייב לשכנע אותך שזהו, אתה צריך ללכת ולקבל תעודת פטור משירות, כי אתה מבוגר מדי. זה גמר אותך בכל מלחמה שלצערנו מאחרי. אבל נשארו לך בראש הסיפורים מהצבא, הלחימות מגיל צעיר שבבית הוריך היה מחבואים של נשק מתחת למותה, ודאגת לספר לי את זה, על מעלליך עם החיילים הבריטים, וכל ילדותך, שובבותך, המשפחה המורחבת שהייתה כל כך חשובה לך, החל מסיפור נחלת, גדרה והחמורה המפורסמת, הבית של גינינה, ואיך היית שומר על החיות הקטנות שלך מפני אנשים וגברים שלא רצויים. והכי חשוב, המאבקים שלא נגמרו עד יום מותך, על הבניין של המשטרה ברחוב דיזינגוף,
אתה תראה להם שמסיבות שם לא יהיו, אפילו אם זה יעלה לך וליפול ולשבור את ראש. על הרעש של בית הספר הרזילי מולך ולמיד אביב, והפרוז'קטורים שהפריעו את מנוחתך במרפסת, שהייתה המקום שהיית הכי נהנה בו. בילדותי היינו יושבים שם עם אבטיח וקצ'קבל, אחר כך עם קובי, עם בירה וקבנוס. ראינו ביחד את הנחיתה על הירח והשיעול המיוחד שלך שהזכיר לי תמיד שלא הגעתי בזמן הביתה. אהבת אנשים ונשים יפות, והיו לך ולאמא המון קבוצות חברים מכל מיני תקופות, שבעצם זו ילדותי שנחשבה כאחרת משאר החברים שלי. למי עוד היה אבא שלוקח אותה בשבתות למחצבה לראות אם הכל בסדר, עם ההר שפוצץ יום לפני ועכשיו הוא ערימת חצץ, או שבת בבוקר בקול רועש שמאיר את כל הבית כשהטרנזיסטור משדר שירים ושערים. ואם יש משחק כדורגל של מכבי תל אביב, נוסעים למלא את הבטן אצל נלו בקבב מלא שום שליווה אותנו כל השבוע אחרי. ילדות של קומזיצים ומסיבות, חגים בחווה של יוסקה ואתי בריטן. ואיך לא, המכונית האמריקאית עם הגולה מאחור, שעליה מחוברת סירת מרוץ, אז קראו לזה כך, עם מנוע מרקורי מחובר מאחור. כאשר כל הצירה בירידה לכנרת הייתי מתפללת שהיא לא תיכנס בנו במושב האחורי, הסירה כמובן. והכל היה נשכח במלון גלי כנרת ועין גב, בייחוד עם דורית ובנימין אחיך, שעד יומך האחרון לא הפסקת לכאוב את מותו. וכמובן הירידות לנואבה ואילת ושארם, בבגרותנו כבר היינו נשארים בבית, כי כבר היינו מבוגרים, אבל נשאר המשפט הנצחי, תגיד ג'ו, נגמרו הדגים בים, נגמרו. אבל בבית מאחורי הגב הייתי מארגנת מסיבות ומשתיקה את האחים שלי הקטנים, והייתי... זהו עוד אף אחד. אהבת את כל מה שעשית ובצניעות והיית גאה. כשלא הייתה ברירה והיינו חייבים להעביר אותך לפני חודשה לדיור המוגן, בוועדת הקבלה סיפרת בצלילות מלאה על הקבלן רובינשטיין שלקח חומר מהמחצבה כדי לבנות את בניין גיל הזהב שבו סיימת לצערי את חייך וסגרת מעגל. ומה שקרה מאותו היום הייתה הידרדרות מוחלטת, תקופה מאתגרת לי ולגיא. ניסינו לעשות לרווחתך ולרווחת אמא את כל הטוב ביותר שיכולנו, ועם מיטב המטפלים, אמא מסכנה שלנו שרוב הזמן יושבת בצורה אצילית כל כך ושקטה, בשעות שהושפזת לא ידעה מרגוע לנפשה וביקשה מהמטפלת לצלצל אולי בקולה למסור לך את אהבתה והרבה נשיקות, ושהיא מחכה שתחזור, ואם תחזור היא מבטיחה אפילו לבשל לך את מה שאתה, כל המאכלים של סבתא שרה כמובן, כלומר הכל היה במיץ עגבניות, אבל היא פשוט הרגישה שאתה עוזב אותה. ופרד ממך אבא באהבה גדולה ובתקווה שתפגוש למעלה את תותי האהובה שלנו, שבדיוק החודש ימלאו 4 שנים, כאשר נפער במשפחה שלנו חור כל כך גדול, והמשפחה התחילה להתפרק. ואני רוצה לגמור את זה בשיר שמאוד מאפיין אותך, אבל חסר לי דף. תן לי את זה בראשון. אתה אומר עוד דעות. אני לא רואה. הנה הסוף קרוב. הנה הסוף קרוב. לא, אני לא רואה. הנה הסוף קרוב, הזמן חולף לו עם הרוח. ראה אליכם אומר, בלי בושה, הכל פתוח. חיי היו יפים, מדבריות רבות עברתי, אבל בדרכי שלי תמיד הלכתי. היו זמנים, כן ידידי, בהם טרפתי עד בלי די. כשגבר בי הספק, זעקתי בגרון חנוק, אבל גם אז בדרכי שלי תמיד הלכתי. אהבתי סתם לצחוק, היו ימים שגם בכיתי,
ועכשיו שהכל נגמר, אני יודע שרק זכיתי. עשיתי דרך ארוכה, בה גם נפלתי ושוב קמתי, אבל בדרכי שלי תמיד הלכתי. כי מה יש לו לבן אדם רק את עצמו, ולא סתם לומר את מה שבליבו, גם אם כולם תמיד נגדו. לכן אני בדרכי שלי תמיד הלכתי. כן, בדרכי שלי תמיד הלכתי. And אבא'לה, you did it your way. That's it. אבא שלי, שעבור חלקכם מוכר יותר כדוד בנימין, היה אחיו הקטן של הדוד מאיר. הוא נפטר לפני מעל ל-30 שנה, בגיל 55. הילדים האהובים שלי לא זכו להכיר אותו, והבעל שלי אומנם זכה להכירו, אבל זו הייתה היכרות לא מספיק ארוכה, אבל בהחלט כזו שהשאירה טעם של עוד, ולפה נכנס לתמונה הדוד מאיר. הדוד שבלי לדעת או להתכוון, מילא עבור משפחתי מקום של סבא מסוג אחר, מהסוג של יצירת עולם חוויות משותף, שקודם לכן היה שמור רק לו ולאבא שלי. אהבת הים, הסירה ובעיקר ההפלגות המשותפות. אף אחד מאיתנו, הילדים של דוד מאיר או של אבא שלי, לא באמת אהב את הסירה, ואם נהיה כנים, בטח לא את ההפלגות המשותפות עם השניים, שעבור כולנו היו רחוק מלהיות חוויה. ופה, שנים אחרי שאבא שלי נפטר, חלה תפנית בעלילה. קובי שלי פיתח תרביב חדש, ונדבק בחיידק אהבת הים וההפלגות, ומי שאימץ אותו וקיבל אותו בזרועות פתוחות היה כמובן הדוד מאיר. קובי מצא בדוד מאיר לא מעט ממה שהיה חסר אצל אבא שלי. סבלנות ורוגע בים, מתן ספייס לאחרים, ולימים, בזכות התחביב המשותף ולמרות הפרש הגילאים, השניים פיתחו חברות אמת והפכו לחברי נפש. לתחביב המשותף נכנסה גם תמר שלי ואחריה רז, אשר ראו במאיר דמות מיוחדת, דמות אחרת, כזו שלא דופקת חשבון לשום דבר ולאף אחד. אני חושבת, בעצם אני בטוחה, שאין בעולם הרבה אנשים כמו דוד מאיר שאומרים ועושים רק את מה שהם באמת חושבים ומרגישים. בלי להסס ובלי לדפוק חשבון, בין אם אהבת את זה ובין אם לאו. וכזה היה דוד מאיר. מנהיגה עצבנית בכביש כמעט עד יומו האחרון, עכשיו אפשר לגלות לחנת שלפני 4 חודשים סיד שלח לקובי בלייב סרטון של מאיר נוהג בדרך למספרה. כמובן, בלי רישיון, כן, בלי רישיון, אבל שוב, מאיר זה מאיר, עושה את מה שהוא רוצה ומי יגיד לו אחרת. מלהגיד לכל אחד, בלי שום פילטרים, בדיוק את מה שהוא חושב עליו, גם אם זה לא נעים לשמוע. מלדרוש לקבל מכל אחד את מה שהוא חושב שמגיע לו, אפילו אם הוא לא תמיד צודק. ועוד הרבה דברים נוספים. אין ספק כי דוד מאיר לא היה איש קל, ולפעמים גם לא בדיוק נעים הליכות, אבל הוא בהחלט היה איש של עקרונות, איש עשייה, ובעיקר איש גאה. אני, כביתו של אחיו הקטן, האבא היקר שלי, שלמרות השנים הרבות שעברו עוד מתגעגעת אליו, ביתו שאח שדוד מאיר מעולם לא הפסיק לספר עליו ועל כל מה שעשו ביחד, ובעיקר על כמה שהוא מתגעגע עליו. מודה לך דוד מאיר מכל הלב על מה שהיית עבור משפחתי. אני מודה לך על השותפות ארוכת השנים עם האמא היקרה שלי, שותפה של עשייה, של הערכה, של אמונה והכי חשוב של כבוד הדדי. אני מודה לך על מי שהיית עבור אחי הראל, שלמד וספג ממך ידע רב שלא זכה לקבל מאביו. ולסיום, הכי חשוב עבורי ועבור משפחתי הקטנה, אני מודה לך על מה שהיית עבור קובי שלי. קובי שלי, אני רוצה להודות לך בשמי, ובטח גם בשמו של מאיר. המערכת יחסים מיוחדת במינה, באמת לא ניתנת להבנה, מערכת יחסים של בחירה, שכל כולה הייתה מבוססת על אהבה ונתינה, על כנות והערכה. אני מרשה לעצמי לאחל לכולנו, בעיקר לדור ההמשך הצעיר, ללמוד מהמערכת יחסים שהייתה ביניכם, מהי אהבת חינם. אני מאחלת לכולנו, כל אחד בדרכו הוא, שנתגעגע רק לטוב שהיה בדוד מאיר, ושנשמור ונכבד את מפעל החיים שהשאיר אחריו. מאיר יקר, תנוח על משכבך בשלום, הגעת לגיל שמותר לך, מסור דש לאבא שלי ולכל בני המשפחה היקרים שם למעלה, ובלי עין הרע יש שם לא מעט. תחבק חזק את בתך טובית, ותדע שאתה בסביבה אוהבת.
אתה מצטרף לנבחרת נכבדה שחסרה לכולנו. תהיה שלום, דוד יקר. כתבתי לכל המשפחה.